מקלדת, כמה דקות וטלפון יכולים להציל את חייך. המידע הרפואי שלך זמין בטלפון מכל מקום בעולם, כי לעולם אין לדעת מתי תיקלע למצב חירום. בתאונת דרכים, חיוני שהחובש ידע אם אתה אלרגי למשככי כאבים או סובל מאסתמה למשל. כשיש חשש להתקף לב, חשוב שהמטפל בשטח ידע אם אתה סובל מסוכרת או לחץ דם למשל. אם הלכת לאיבוד בכל מקום בעולם, בשיחת טלפון אחת, תשלח מסר מוקלט לכל כתובת מייל שתבחר, כולל משפחה, חברים, כוחות חירום וחילוץ או שגרירות. ואם יש מחסום שפה בבית חולים, בשיחת טלפון אחת המידע הרפואי שלך יגיע לרופאים מיידית, לפקס או למייל. גם אם אתה מחוסר הכרה, מערכת פנפן תזהה את הנייד שלך ותאפשר למטפל גישה למידע הרפואי במקום. panpancall.com. טופס אחד וכמה דקות עכשיו עשויים להציל את חייך בעתיד. panpancall.com. כדי שתקבל טיפול רפואי שמתאים בדיוק בשבילך, בכל מקום ובכל מצב, מלא את הטופס עכשיו.